בואו בואו חבר'ה, חיכינו לכם, יופי שהגעתם, יש פה אוכל טעים, בואו תיכנסו. אוכל בשבילי זה ילדות, זה שמחה, הריחות, הריחות של הבית. מבשל תוך הטריקולטאי בשבילי זית. אני אוהבת את זה, לראות אנשים. כיף. אני עושה אוכל מרוקאי. הייתי מתחת לקו העוני, אפשר לומר. מאז שהתחלתי את הפרויקט, רק דרתי מעלה. היום כשאני מארחת אנשים, קודם כל הריחות שהם מריחים, הם עוד מהרחוב ואומרים, וואו, איזה ריח יש פה. כשבאים אורחים, אני מספר להם את סיפור העלייה שלי מתוניס, ואת הסיפור של ירוחם. והסיפור יותר חשוב אפילו מהארוחה. סיפור שיביא השראה לעוד הרבה אנשים. ירוחם ותיירות עתיד במדבר קוראים לכם לצאת מהבית ולבוא אלינו. מרחבים אינסופיים, שפע של פעילויות. אתם מוזמנים להגיע וליהנות.